שלום בנות, ברוכות הבאות לתחרות מלכת הדרג הבאה של ישראל. כאן כל אחת מכן תעבור מסלול הכשרה שבסופו תיבחר אחת שתהיה מלכת הדרג הבאה של ישראל. אני המנחה של התוכנית, מלכת הדרג המפורסמת, תלולה בונט. אתם בטח מזהים אותי מהקישור הבא ביוטיוב. ומי את? אני? כן, כן, את. מה שם הבמה שלך? שם במה? אין לי שם במה. מזל שאני כאן. המצאתי שיטה בדוקה וידועה לבחירת שם במה למלכות דרג. מה היה שמה של עוזרת הגננת שלך בגן טרום חובה? ציונה! ציונה. ואיזה טיל את הכי אוהבת? פטריות, ברור. אז מהיום שמך יהיה ציונה פטריות. ציונה פטריות, וואו! אבל לפני שתהפכו למלכות דרג בעצמכם, חשוב שתדעו ותזכרו שהדרג הכתיב אופנה עוד משחר קדמותינו. כן, כן, בנות, גם אתן תוכלנה לשנות את ההיסטוריה. אתן הולכות לעבור סדרה של מבחנים ומשימות, שבסופן אנחנו נקבע מי מכן מלכת דרג ומי מכן מלכת דרק.